חכמה, שאל מישהו לפני שבוע ברדיו, אם השם ברא עולם, סימן שהוא צריך, אבל אם הוא צריך, אז הוא לא שלם. כי הצורך והרצון יורה על חיסרון הרוצה. כמובן, הוא לא ימציא את השאלה. כבר נמצא אצל הראשונים. ויש על זה שתי תשובות, כמו כל השאלות, על ריבונו של עולם. מבחינתנו ומבחינתו. כמו בספר נפש החיים פרק ג', מצידנו ומצידו יתברך. משל למה הדבר דומה? ספר אמונות ודעות. לרבי סעדיה גאון, סוף פרק א', פירוש שבילי אמונה לשכחתי שם, המפרש, שם אשכנזי. הוא מביא את ההבחנה הזאת מצידנו מצידו. משל, למה הרמח"ל כתב מסילת ישרים? הקדמה, ראיתי אנשים לומדים כל הנושאים בקודש ובחול, לא לומדים יראת שמיים, לא לומדים תיקון מידות, ולכן כתבתי ספר. הקדמת פני יהושע, למה כתבתי את הפירוש על הגמרא? הבית שלי עלה באש, נאחזו הלהבות, התחננתי, ריבונו של עולם, תציל אותי, ואני נודר לכתוב פירוש על הגמרא. שניהם נימקו, למה כתבו ספר? אבל הרמח"ל זה מצידנו, והפני יהושע זה מצידו. הפני יהושע מגלה לנו את המנגנונים הפנימיים, האישיים, הנפשיים, למה הוא כתב את הספר. הרמח"ל לא. הוא רק מסביר לנו למה אנחנו צריכים את הספר. אבל הפני יהושע לא מסביר למה אנחנו צריכים את הספר. יש הרבה פירושים על הגמרא. כמובן, פני יהושע זה פירוש לילה לילה. אבל הוא לא מסביר למה צריך את הפירוש הזה. הוא מסביר למה הוא היה צריך. עכשיו, אם אני לא יודע את ההקדמה של מסילת ישרים, אני עלול להפסיד כל הספר אם אני אקרא. כי אני לא יודע מה אני מחפש שם, בשביל מה אני צריך. אבל אם אני לא יודע את ההקדמה של הבני יהושע, זה מפריע לי להבין את הבני יהושע. עכשיו, כל השאלות על הקדוש ברוך הוא, הם כמו הקדמת מסילת ישרים, בשבילים, ולא מה המניעים הפסיכולוגיים של הקדוש ברוך הוא שהביאו אותו לברוא את העולם. לא רק ששאלה זו אין לה תשובה, אלא השאלה היא בעצמה חירוף וגידוף והגשמה בהילקות. עכשיו, מי בחינתנו? אם הוא ברא את העולם, סימן שהוא צריך. לא. יש בני אדם שעושים דברים, אבל פי שהם לא צריכים. למה הם עושים? הם אידיאליסטים. הם אנשים טובים. הוא לא צריך. הוא לא מרוויח מזה כלום.
הוא לא מפסיד מזה כלום אם לא יעשה. אבל יש לו לב טוב, אז הוא עושה. הוא לא צריך, הוא רוצה. רגע, רגע, רגע. אבל אם אתה אומר שהוא רוצה, הוא רוצה בגלל איזו סיבה, כן? אז יוצא שהוא כפוף לסיבה. אם אתה אומר שהוא עושה בלי סיבה, אז זאת אומרת זה גחמות, זה קפריזות. אתה לא יכול לומר דבר כזה. ואם אתה אומר שזה בגלל סיבה, אז הוא כפוף לסיבה, אז הוא לא בן חורין. ובכלל אם יש סיבה, למה הוא ברא את העולם בזמן שהוא ברא? הסיבה לא הייתה קיימת קודם. אתה משווה את הקדוש ברוך הוא לסיבה. כלומר, ממה נפשך? או שהוא עושה בלי סיבות, אז זה חירוב וגידוף, או שהוא עושה בגלל סיבות, זה גם חירוב וגידוף, כי הוא כפוף לסיבה. זה קצת דומה למה שנקרא הדילמה, לא של הרכבת, טרולי, של אתיפורון. אתיפורון, תלמידו של סוקרטס. אומר לו סוקרטס, האם האדם הזה, שהוא חסיד, מידות טובות, האם בגלל שיש לו מידות טובות, הוא מוצא חן בעיני השם? או יש לו מידות טובות בגלל שהוא מוצא חן בעיני השם, בעיני האל. מידות טובות, מה הגדרה? איך אני יודע מה מידה טובה או לא? מה שזה רצון האל. או אולי הפוך. בגלל שיש לו מידות טובות, הוא עושה רצון האל. ממה נפשך? אם אתה אומר שהמידות שלו הן טובות, הוא חסיד, כי זה רצון האל, יוצא שרצון האל הוא שרירותי. חירוב וגידוף. אם אתה אומר שהוא כרצון האל, יש לו מידות טובות, יוצא שהאל כפוף להגדרות של מידות טובות, שהם על פינו, חירוב וגידול. נעשה סדר. מבחינתנו, הקדוש ברוך הוא לא צריך. הוא לא צריך כלום. אלא הוא רוצה. זה רצונו יתברך. מסיבות שאנחנו לא יודעים עד תום, אפשר לומר, כי מדרך הטוב להיטיב, נכון, כתוב בספרים. ולמה מדרך הטוב להיטיב? ולמה הוא צריך להיטיב בצורה כזאת? וכי הקדוש ברוך הוא, כדי להיות טוב הוא צריך להיטיב? לא, מדרך הטוב להיטיב בגלל סיבה. מה הסיבה? ומה הסיבה של הסיבה? לא. הוא רצה שיהיה פה קידוש השם. ולמה הוא רצה שיהיה קידוש השם? מה חסר לו שאין קידוש השם? אין לו דרך אחרת לעשות קידוש השם. וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, השאלה הזאת, מבחינתנו? התשובה היא מבחינתנו. דיברה תורה כלשון בני אדם. הוא לא צריך אותנו, הוא עשה לנו טובה, עצומה, שכל יום אתה אומר תודה, תודה, כל התפילה, וזהו. אבל אם אתה שואל, מבחינתו יתברך, לא מבחינתו, מבחינתו, לא הקדמת מסילת ישרים, הקדמת בני יהושע. השאלה לא מתחילה.
כי אתה אומר, הרצון יורה על חיסרון הרוצה. מניין לך? ככה זה הגיוני. ומי אמר לך שהקדוש ברוך הוא כפוף לחוקי ההיגיון? הוא יצר חוקי ההיגיון. והוא לא כפוף אליהם. כמו בדילמה של תפארון. הוא לא כפוף להגדרות של טוב ורע. הוא הגדיר מה טוב ומה רע. הוא הגדיר מה חוקי ההיגיון. הוא יכול לברוא עולם עם חוקי היגיון אחרים. שלמשל, יש הפרת חוקי הגיאומטריה. שהצלע יותר ארוכה מהאלכסון. שהחלק יותר גדול מהכל. שהמשולש הוא מרובה. שהארון נכנס לקודש הקודשים, אף על פי שהוא יותר ארוך מקודש הקודשים. כמו שחז"ל אומרים, אינו מן המידה. אני יכול לעשות מה שהוא רוצה. ואולי הוא ברא עולמות עם חוקי היגיון אחרים. האם על פי חוקי ההיגיון? יש דבר שקורה ואני יודע. הוא קורה ואז אני יודע. האם יכול להיות אני יודע ואחר כך הוא קורה? לא. לא יכול להיות. אבל יש נבואה. אני יודע לפני שזה יקרה. לא מדבר על חוקי הטבע, אני יודע שהנייר הזה ייפול. בשביל זה לא צריך להיות נביא. אני מנבא שהנייר הזה ייפול, כי הנה, אני נביא. לא, זה לא נביא. אני מנבא דבר, אומר הרמב״ם, שאי אפשר לדעת. אני מנבא שתהיה רעידת אדמה בליסבון עוד יומיים. ויש. אין שום מכשיר לנבא רעידות אדמה. היזהרו. אנחנו יושבים על השבר האסיו-אפריקני. יכול להיות כל רגע רעידת אדמה. זה מפחיד. שום דבר לא מפחיד. אנא, לבריג את הארונות לקיר טוב. שלא ייפול לך ארון על הראש. בסדר? אם ייפול תמונה של, של הכותל, זה קדוש. או תמונה של הרב קוק, זה סגולה. אבל יחפול לך כל הארון על הראש, יהיה בלתי נעים. אז אנא לבריג את הארון, בסדר? מה עוד אפשר לעשות? אי אפשר לעשות הרבה. אי אפשר לנבא. אז איך אדם יודע את כי הרי הידיעה היא תוצאה של המעשה. ותמיד התוצאה היא אחרי הסיבה. פה התוצאה לפני הסיבה. זה לא הגיוני. וזה קדוש ברוך הוא, לא כפוף לחוקי ההיגיון. מה אתה רוצה? הוא יצר חוקי ההיגיון. איפה כתוב? ואמר השם משה לאמור, דבר מישראל, השם יצר חוקי ההיגיון. אתה חונן לאדם דעת, ומלמד לאנוש בינה, חונן מתחכמה מדעת, זה לספרדים. דעי בינה והשכל, זה לאשכנזים. אבל אתה רואה, הוא בעל הבית על החוכמה, ועל הדעת, ועל הבינה, ועל ההשכל. הוא לא כפוף להם. ולכן, אתה לא יכול לדעת. מבחינתו יתברך. אתה לא יכול לדעת שום דבר. כי איך אני מבין דבר? דבר מתוך דבר, מתוך מה שאני מכיר, אני מגיע שאני לא מכיר. אבל הוא, ריבונו של עולם, אחר לחלוטין. הוא לא כפוף למה שאתה מכיר. יכול לעשות אחרת, יכול לעשות ניסים. לכן,
השאלה למה הוא ברא את העולם. זה לא שאני לא יודע את התשובה. השאלה נופלת. אתה משתמש בדפוסי הבנה אנושיים לגבי ריבונו של עולם. אסור, הרי דיברה תורה כלשון בני אדם. דיברה תורה כלשון בני אדם בשבילנו, לא בשבילו. דימו אותך ולא כפי ישך, וישבוך לפי מעשיך, ממעשיך הכרנוך, לית מחשבה, תפיסה בך כלל. כל מה שתורה דיברה כלשון בני אדם, זה חסד של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו נבין מבחינתנו. אבל לא דיברה תורה כלשון בני אדם, כדי שתכיר את עצמותו יתברך. הרי הוא לא כבני אדם. אתה לא יכול לדעת כלום. אז אם אני לא יודע כלום, אני מסכן. א', אתה מסכן. ב', תדע מה שאפשר לדעת, זה כבר משהו. כמו שפעם נתתי שיעור ילדים כיתה א', מתי יבוא משיח? אמרתי, לא יודעים. אמרו לי, רבנים זה בשביל הדעת. זה, מקבלים משכורת ולא יודעים כלום. אמרתי, נכון. בינתיים תדעו כל מה שהרבנים יודעים, יהיה די טוב. זה בסדר. יודעים כמה דברים. צריך ענווה לדעת שאנחנו לא יודעים. תכלית הידיעה שלא נדע. שמבינים שלא יכולים לדעת. על עצמותו יתברך, אנחנו לא יודעים כלום. מי חושב שיודע על עצמותו יתברך? ילד. איש קטן עם זקן, יושב על ענן. או עובד עבודה זרה. חושב שהוא מכיר. עצמותו יתברך. או מאמר דעת אלוקים, שפינוזה. חושב שהוא מכיר את העצמות של הקדוש ברוך הוא, תיאר אותה בדיוק עם פרקים ותת פרקים ותת תת פרקים, כמו ספר מתמטיקה. זה לא נכון. עצמותו יתברך, איננו מכירים. אז אם אנחנו לא מכירים, איך אנחנו מתפללים? מה זה קשור? הרגש, התפילה. בשכל אנחנו לא מכירים, אבל ברגש, כן. אני מתרגש, אני מתחתן מחר. עם מי? לא יודע. ההורים סידרו. אבל זה בחורה נפלאה, אני מתרגש. אם אתה לא מכיר, אתה מתרגש. מה זה קשור? הרגש אין לו בעיות כאלה. הוא לא תובע. הכרה, הרגש. אז יש בזה חסרונות לפעמים, שהוא מקשקש על דברים שהוא לא יודע כלום, ויש לו מעלות לפעמים, שהוא מדבר על מה שהוא לא יודע כלום, כגון ריבונו של עולם. אבל זה לא מפריע לו לרגש. זה מפריע לשכל, לא לרגש. יש מעלות לרגש, יש מעלות לשכל. ריבונו של עולם, כדי להתאהב ולהידבק ולהשתוקק, לא חייבים להכיר. חייבים להכיר גילוייו, זה מבחינתנו. אבל מבחינתו יתברך. והרגש מגיע. רבי יוחנן בן זכאי אמר לרבי נחוניה בן הקנה, התפלל בשביל בני, הוא חולה. אמר לו, התפלל. אמרו לרבי יוחנן בן זכאי, מה הוא גדול ממך? לא, אני גדול ממנו. אני כמו שר לפני המלך, הוא כמו עבד לפני המלך. שר לא יכול להיכנס מתי שהוא רוצה למלך. לא יכול כל הזמן לבקש בקשות מהמלך.
זה פוליטיקה. אבל העבד נכנס מתי שהוא רוצה, אומר, אדוני המלך, אתה יכול לסדר לבת, לבת שלי, זה עבודה במשרד ממול, כן, בבקשה, וזה נגמר. אז אני שר, והוא עבד. אומר הרב קוק, השכל הוא שר, הרגש הוא עבד. הוא מגיע לכל מקום, אצל הקדוש ברוך הוא. איפה שהשכל הוא מגיע. משל למה הדבר דומה? יש מלחמה, באים המטוסים, מרסקים את כל שטח האויב, פצצות בכל הכיוונים, וארטילריה ותותחים, וטנקים והכל מרסקים את הכל. וזה כבוש? לא. בשלב זה רץ החייל הקטן עם האוזי או נשק אחר וכובש. זה החייל הקטן שבסופו של דבר מכריע את הקרב. אל הם רק עושים ריכוך, כי תמיד צריך רכות בחיים. אז הם עושים ריכוך ארטילרי, ריכוך. אבל בסוף, זה החייל הקטן שרץ והוא כובש. מי שניצח בכל מלחמות ישראל, זה החייל הקטן. שני במדרגה, הקצין הזוטר, שלישי במדרגה, הקצין הבכיר. אבל זה החייל הקטן, הוא שניצח. זה אותו דבר, הרגש, הוא החייל הקטן, הוא מגיע לכל מקום. מה שהשכל לא יכול להגיע. אתה לא צריך כל דבר, אתה לא יכול גם כל דבר להבין. למה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו? מבחינתנו הוא אוהב אותנו, וזהו. הוא אוהב אותנו, אנחנו אוהבים אותו. תודה רבה. מודה אני לפניך, וכן הלאה. מודה אני, מודה אני. זה מספיק לרגש. עשה שאלות, העליונות, הנשגבות. אמרנו. הוא מעל חוקי ההיגיון שלנו. זו היה שאלה ב' מעניינת ברדיו. השאר.